דוקטור דן אבנון, אנחנו יושבים פה באחת מכיתות הסמינריוניות של מרכז גילו באוניברסיטה העברית בירושלים, קמפוס הר הצופים, ואתה הקמת את המרכז הזה בשנת 2001, יזמת אותו, הבאת בעצם לחבר בין האקדמיה בתחום האזרחות למשרד החינוך, למורים, לתלמידים, המרכז הזה עושה הרבה מאוד דברים, והנושא של השיחה שלנו היום הוא בעצם לדבר על המסורת, על התרבות, על החגים היהודיים, ובעצם מה החשיבות שלהם לחברה הישראלית היום. עכשיו, בגלל שזה נושא נורא רחב, ואם אני צריכה קצת לצמצם אותו, אז אני אגיד, במה אנחנו, בהגדרת הזהות שלנו, הזהות הישראלית, זה מה אנחנו בעצם נזקקים לחגים, לתרבות ולמסורת. חגים מהווים בשביל כל אחד מאיתנו צומת. השאלה, כמובן, חג של מי וצומת עבור מי. במקרה הישראלי, לא רק היהודי, יש לנו חגים של תרבויות המקום, ויש לנו חגים של התרבות האזרחית הישראלית. במובן הזה יש דברים שמסורת, שהגענו, היהודים, הרוב היהודי הגיע איתם למדינה הריבונית הזאת, ויש חגים שנוצרים ומועדים שנוצרים מתוך ההתהוות הישראלית. אבל השאלה הגדולה, כולנו, אני לפחות, האדם הזה שמדבר איתה, זקוק לפחות פעם בשנה להגיע לצומת, שמתייחסת למשהו ממעגלי חייו. יש יום הולדת, זה חג שלי אישי, יש יום של ייסוד המדינה, זה יום חשוב עבורי, יום עצמאות, יש בתור יהודי, יש חשיבות לראש השנה היהודי שלי, חשוב לי כל פעם להגיע ולראות מה נשתנה בשנה הזו, זה גם חג כמובן, חג מה נשתנה. אז התשובה שלי אומרת, כן, חגים זה נורא חשוב, זה חשוב לאדם, זה חשוב למקום, זה חשוב לסביבה שלו. האופן, מי נפגש, באיזה צומת, זה כבר אולי השאלה הבאה. יש פה בעצם חברה מאוד מפולגת, חברה רב תרבותית, כל אחד יש לו את החגים שלו, יש הרבה מאוד סוגים של חגים ומועדים ואירועים, ובעצם דומה שהמשותף מצטמצם על חשבון השונה. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים על זה ככה, אולי החגים זה עוד משהו שבעצם מנתק אותנו זה מזה, שמנקר אותנו, שמדגיש את האחרות שלנו. בשביל מה בעצם אנחנו כל כך זקוקים להם? אולי עדיף לנו להתפשט מהמנהגים, מהחגים, מהמסורת, ולהישאר בני אדם, כי במרחב הזה שבין אדם לאדם יותר קל להיפגש. ואולי אפילו באיזשהו מקום החגים מייתרים את עצמם דווקא לעומת היום-יום הכל כך כאוטי ומפולג. החשיבות של חגים ומועדים היא אישית, והיא יוצרת קהילה, וקהילות נמצאות בחברה, והחברה מוגדת במדינה. אבל נקודת המוצא שלי היא קיומי שלי. אני זקוק למפגש הזה. מפגש עם עצמי, באמצעות אחרים, במקום משותף. ברגע שמסתכלים על חגים, מנקודת מבט של מדינה, ומה זה נותן למדינה, ויש מחלוקות לגבי המדינה, ויש מחלוקות לגבי המערכות הסמליות השונות של המדינה, ובסוף אומרים, אוקיי, לא יהיה אף חג כדי שלא נתקוטט על מה משמעותי עבור מי, בעצם שמנו את המדינה במרכז הדיון, במקום לשים אותי ואותך ואת האחרים שחולקים את המרחב הציבורי, שהמדינה בסך הכל מופקדת על ביטחונו ועל רווחתו של המרחב הזה, אבל לא אחראית על תסיסת הקיום שלי. אבל זה לא שמנו את האדם במרכז, את האדם ולא את האחר, את הנפרד בזכות החגים והמסורת והיד. אולי אנחנו צריכים לשים את האדם במרכז. לשים את האדם במרכז מבחינתי זה אומר לשים יחסים במרכז. אין אדם ללא יחסים. בשעה שאני שומע את הביטוי אדם במרכז, זה אדם ביחסים. אין אדם שהוא לא ביחסים. עכשיו, תרבות היא שיקוף של צבר של יחסים שהפכו לסוג של תנועה משותפת של קהילה תרבותית. שלא מחייבת כל דור ודור, אבל גם כשאתה מתנער מהתנועה של הדור הקודם, בדרך כלל אתה יוצר תנועה חדשה, והיא תמיד ביחסים. ולכן אני רואה את התרבות משם, ונקודת המוצא של האדם היא אדם בקשר, לא אדם בנפרד. טוב, אני חושב שאנחנו חיים בשלושה או ארבעה מגלים. יש את האדם, את משפחתו, את הקהילה שלו ואת המדינה. ואני בהקשר הזה של החגים רוצה לתת דוגמה בראשית מאי, סוף אפריל, ראשית מאי, ביקרתי בקהילות היהודיות בדרום אמריקה. וזה יצא ערב יום הזיכרון, ערב יום העצמאות, וראיתי את החוויה שעברה הקהילה הזאת, ונושא לזה השלכה לקהילה בארץ, שבעצם אצלם הם שמים דגש, נכון לשנים האחרונות, על ארבעה התרחשויות שקשורות, או למדינת ישראל או לעם היהודי. אחד זה ראש השנה, שתיים זה פסח,
ליל הסדר, ושלוש זה רצח רבין, וארבע זה יום עצמאות. כלומר, זה לא משנה איך אנחנו נגדיר את ההוויה היהודית, אני ראיתי פיזית בתרגום שלהם, בקשר אל היהדות ואל ישראל כמרכז, את ארבעת האירועים האלה. מה אתה אומר על זה? תראה, מה שמעניין זה רצח רבין, כי זה היוצא מן הכלל מבחינת מסורת בהתהוות כנגד מסורת בהמשכיות. ומאוד מעניין לשמוע שבקהילה הרחוקה עוסקים ברצח רבין כחג מאגד קהילה יהודית, בעוד במדינת... לא, כחג כאירוע. כאירוע, אבל כן. אני רואה כן. את כל העניין הזה כצומת שאתה שב אליה מדי שנה. והשאלה שאני שואל בשעה שאני שב לצומת, זה מה השתנה? האם אני אותו אדם שמסתובב במעגל במישור, או האם אני אדם שנע באליפטה, וכל פעם אני חוזר במובן של עומק. שנה שעברה פגשתי את רצח רבין במקום מסוים, אני חוזר עוד פעם, האם אני עמוק יותר, מבין יותר, מוכן יותר לקחת את זיכרון הרצח, או את לקח הרצח, או את הקש הרצח אל חיי לקראת השנה הבאה. אנשים שאכפת להם, שרוצים להיות מעורבים וזה, ולתת להם איזה כלי שישכנע אותם להיות מעורבים במשהו שהם ידעו שהם משפיעים עליו. ואיך הם מתארים בעיצוב האזרח הישראלי? ראשית, בנבדל מתרבות ישראלית כללית, אנחנו, כשאנחנו יוצרים קשר עם יחיד, תלמיד, מורה, בית ספר, קהילה, אנחנו לא באים והולכים. אנחנו למשל לא נותנים סדנאות של שבועיים או יום שבת תרגיש טוב, לא קיים אצלנו. ברגע שנכנסים לשותפות, השותפות נמשכת כתהליך של היכרות הדדית, כל עוד שני הצדדים מעוניינים. המחויבות היא לפחות לשנה, ואם אתם שואלים על חגים, בואו נעשה עוד שנה ועוד שנה, ונראה איך השתננו. הילדים עזבו, בית הספר נותר. האם היחסים בין המרכז הזה לבית ספר ההוא נותרו אותם יחסים? האם השתנו דברים? העולם שלי אומר שאם אני ואתה ואת, וכל אחד מהצופים ברעיון הזה, מסוגל לפגוש בן אדם זר שלא מובן לו, אבל להיות שם, להיות שם, לחפש את הדרך להכיר אותי במצב הזה, כולל שאתה מבהיל אותי. להיות שם, להבין את הבעלה, להבין את השמחה, להבין את הסקרנות. אצל הנוער בעיקר זה סקרנות. אחרי הפעם הראשונה שכולם לבושים אחרת, והערבים נורא מפחדים מהיהודים, והיהודים חושבים שהם פוגשים מחבלים. התהליך שאנחנו מעבירים את הילדים ואת עצמנו שם הוא תהליך של לימוד הפחדים והתקוות. וחומות. כל זה בא, לסיום הדברים שלי, שלעיסאוויה אסור לנו לקחת את הישראלים. הישראלים זה גם הבדואים מאבו קוידר, שאנחנו עובדים שם כמה שנים מבית הספר. זה כפר בדואי לא מוכר באזור דימונה. כמי שעוסק באופן מאוד אינטנסיבי בנושא האזרחות, ואני, היו לי כמה שנים של פעילויות, גם בדו-קיום, באיזשהו מקום אתה מתחיל להרגיש מתוסכל. כלומר, אתה רואה שכל המערכת מסביב היא אחרת, היא מתנהגת אחרת, ואתה טיפה בים. איך אתה מרגיש עם זה? החומות שאני פגשתי כשבאתי לעולם, החומות הפסיכולוגיות, הן לא המצאה שלי. אני נאלץ לפגוש אותן. אני אישית מבין שאלה הבחנות פסיכולוגיות, אני מבין שזה מונח אצלי. עכשיו, אני לא אוהב להסתובב עם חומות במוח שלי, אז מבחינתי אני לוקח את החומה ופוגש אותה. זו הדרך שלי. אני מאוד אופטימי משום שיש פער עצום בישראל בין המתרחש בחברה הישראלית לבין המתרחש במדינה הישראלית. במדינה חד צדדי, נהדר חמלה, כוחני, לא מקשיב, מין גועל נפש במובן הנפשי. ובחברה, אני רואה, יש פה שותפים נהדרים, זה לא רק כאן, אני לא בא להדיר דווקא את המקום הזה. בחברה הישראלית יש המון ערבים והמון חרדים ודתיים, ובוודאי מה שהצד שלי, הצד הלא דתי, לא ערבי, לא חרד וגם לא נשים. גם בצד שלי יש אנשים שבתקשורת הבין אישית מצוינת, וזה מקור התקווה שלי, לשם אני הולך.